מאוד התרגשתי, התרגשות ככה טובה, כי זה לעמוד מול מצלמה, להיות מאוד ממוקדת, ואני אדם אסוציאטיבי, אני יכולה לברוח, והחשוב לי שדגלה ככה תמקד אותי, ואני תוך כדי שאני מדברת על הדברים שאני חיה ונושמת אותם, אני גם דרוכה מול המצלמה, שזה ייראה טוב, שזה יישמע טוב, אבל אני גם שמחתי מאוד על דקלה, שתדע להוביל אותי, וגם מה יכול כבר להיות. הסתכלתי על מה שהיא אחר כך. אחר כך זה יהיה טוב, זה מוצלח. תוך כדי רעיון הרגשתי שדקלה שואלת אותי שאלות. ואני כל כך מתרגשת שעלה לי חום מרוב שאני ככה, יש לי סוף סוף במה לבוא ולספר מי אני ומה אני עושה. ואני ממליצה את זה לכל אחד. כל אחד יש לו תוכן לבוא ולספר את זה, להביא את זה לעולם, זה חשוב. לא להשאיר את זה באיזשהו מקום.